המשחק סולדאט הוא דוגמה לאנושות של כאשר שחקן אחד רואה את השחקן השני עושה את הדרך לכיוון השגת הדלת, החדר, הדגל בצורה נכונה והוא מעתיק ממנו, יותר קל לו בזמן אמת במשחק הזה לעומת שאתה רואה למשל באופן לא בזמן אמת, שאתה רואה את השחקן השני מצליח לעשות פעלול מסוים או טריק כזה או אחר של קפיצות וכדומה. בזמן אמת המשחק הזה מבטא אולי בייחודיות, אולי הוא בין היחידים אם לא יחיד במינו שבזמן אמת רואי, אתה רואה את השחקן השני איך הוא מגיב ועושה את הפעלול ואתה יכול להעתיק ממנו, שזה ברשת בשרת המשחק. ו זה דוגמה ל מה בין האנוש בין תמותה יש עם מדו, והוא צריך ללמוד גם כן להשיג חיוב על ידי זה שאתה רואה בן אדם אחר ולוקח ממנו דוגמה כאשר הוא פועל ומצליח בזמן אמת. עכשיו שזה ברשת, כאשר התחלתי לדבר על במה המשחק הזה זכה, שהוא ברשת, שאפשר בזמן אמת להעתיק את הפעולה שהאדם האנושי זכה, שכאשר הוא מעתיק הוא רואה בן אדם אחר מצליח פעלול מסוים והוא מעתיק ממנו בזמן אמת, אז יש לו אפילו תוצאה יותר טובה מאשר שהתאמנות ורק מלכתחילה. אם הוא לא היה רואה ובזמן שהוא רואה הוא גם לומד ולכדי השגה, אבל אם הוא לא היה רואה כל הזמן הזה שהוא היה מצליח לעשות את אותה פעולה וכעבור אימונים ושעות על גבי שבועות וחודשים אם לא שנים עד שהוא היה מצליח את מה שמספיק פעם אחת שהוא רואה וכבר הוא יש לו יותר אחוזים להשיג את אותה פעולה, את אותו פעלול, את אותו גמישות וכדומה, ומאשר אימונים שבמקרה והוא לא ראה איך אפשר להגיע ולהשיג והמשחק הזה סולדאט הוא משחק שאולי יחיד במינו שאני מכיר שהוא יכול להקנות לאדם למידה
מהירה וטובה. לכדי השגה במשחק. וזה איפה שהייתי, שעכשיו אין אפילו אחד. יש עוד זה של אותו כתובת רזל, שזה בלי שמירה. בשרת הזה היה אפשר לשמור כאשר פורצים Alt ו-1 זה שומר, ו-Alt ו-2 זה מוחק את השמירה. שכאשר אתה נמצא, מגיע לאיזה מקום ואתה לוחץ Alt ו-1 זה שומר את המקום, כאשר אתה לוחץ, ואפשר עד 5 שמירות כל פעם. כאשר נגמר השמירות לחזור אחורה, זה Alt 2, ולנסות להגיע כמה שיותר קרוב כדי השגת הדגל שבסוף המפה. בואו נראה אם השרת בלי השמירה יעבוד. טוב, שמח לשתף, ממני יוסי אלף. משחק אחד יחיד, שאני זה שידעתי להעריך את קיומו כבר מהעבר, הייתי חי עליו, איך שאפשר לומר. בוא נעשה במהירות, נרוץ, זה השרת בלי השמירה, אז בוא, אם השרת הזה עובד, בוא נראה עם החבר שלו שהוא עם סייב, שזה היה, הנה. אם לוחצים Alt ו-1 זה שומר. לא פשוט להגיע, צריך עם קפיצה. שנייה, אני גם לצלם בטאבלט וגם לקפוץ ביד השנייה שמחזיקה את הטאבלט. אני אצביע למפה שלי,
search כתף. פה זה search, זה לחפש רוצה מה? כתב לא כתבתי את זה כמו עכשיו זה מוריד את המפה. זה מפה שאני המצאתי שאפשר לקפוץ על הקיר ומקיר לקיר, המצאה שלי. וגם פה אפשר לעלות למעלה בקפיצה בהחלקה. במפות שדמו ניסיתי בהם כל מיני טריקים והצלחתי להשיג את מה שהייתי מעוניין כעבור לא מעט זמן של התנסויות ב כל מיני צורות, קפיצות מפה, מלמעלה הוא מגיע לפה, קופץ מפה לפה, פה לפה, קפיצה, פה עושה גלגול, פה קפיצה לפה, קפיצה לפה, קפיצה לפה, פה הוא שם ריצה, קופץ לקצה הזה שנותן לו עוד קפיצה מתי שהוא מגיע לקצה. זה כאילו הוא נוגע ברצפה שיש לו שתי קפיצות, אז אחרי הקפיצה הזאת קופץ לפה, כשהוא מגיע לפה שם קפיצה נוספת מפה לפה, ופה הוא קופץ לפה, פה הוא קופץ ימין על הקיר שזה מחליק עד למעלה בלי לעזוב, אז הוא שם מפה עוד קפיצה לפה, ומפה קפיצה לפה, ומפה קפיצה מהירה, שכאשר עושים קפיצה ויש שתי קפיצות ולוחצים בהר על הקפיצה השנייה שיש, אז עושה גלגול יפה שכזה. שמח לשתף. פה זה כאשר הוא מתגלגל ומגיע לפה והוא ממשיך, כאילו נותן לו עוד ועוד תנופה, שמתי שהוא מגיע לפה הוא שם קפיצה שיש לו שתי קפיצות לפה, ואז
עד למעלה, ומשם יש 2-3 משולשים שמגיעים למשולש שבסוף הקפיצות האלה על הקיר, שמשם קופץ לקירות האלה. הירוק זה קיל, מה שאומר שמפסיל אותו. דוגמה שזה הורג, מפסיל. שמח לשתף, ממני יוסי אלף, אלוף, אין ספק בכך. הייתי כבר מעבר מתקשר עם השחקנים באנגלית, מילים קלות כמו הלו, היי, נייס, קול, טריי, פולו מי, שיש פה קיצורים שלוחצים אלט ואו למשל, follow me, לוחצים alt ו-e זה no, לוחצים alt ו-s זה yeah, anytime זה d. של מונעים, זה קיצורים של alt ו-4 למשל, ואנימציות כאלה. זה סמוק, זה alt ו-1. Lion, בוא נראה אם נשמע משהו, כאילו מה יש. איזה מפות, לא כתבתי טוב. זה 23 מפות עברתי. לאחרונה כנראה. מאז ומתמיד היה לי 500 יכול להיות. לפחות. כאילו כל מפות בנפרד, לחוד, זה לא, אם עוברים את אותה מפה כמה פעמים זה לא שומר כעוד אחד. נכתוב search כתף נס, המפות הראשיתיות, יש כל מיני התחלות של כל מפה לפני. far זה form, לי זה lettuce, T זה טוב,
אחרי שעשיתי הרבה מפות שההתחלה שלהם זה TO, 4 זה 4, גיפט ווט מה כתב לא זוכר בדיוק מה זה היה. אם השחקן השני לא עושה לו, אז נסתכל על החיוב. על הרוב קובע. אם זה מפה שעשיתי ממזמן, שכאשר יש דגל אפשר להגיע ללכת על פני הקרקע שלמטה. בלי דגל אפשר רק על זה, והדגל האדום נמצא פה למעלה, והדגל הכחול שצריך להגיע אליו מפה, זו ההתחלה. פה זה ההתחלה, צריך להגיע לדגל הכחול שנמצא פה. נמצא הדגל הכחול. כאשר יש את הדגל אפשר ללכת על ה... כאילו אפשר, זה לא, כאילו זה לא אוחז את השחקן אם הוא נוגע בסגול החלש, אלא בסגול ה... שהוא משפו, משם להגיע ל... הדגל הזה, ואז יש לו נקודה. שמח לשתף, ממני יוסי אלף. השחקן השני הצביע על מפה אחרת ואני לא מעוניין, אז עשיתי לו. פה זה הכחול מתחיל, והאדום מתחיל מפה. בעיקרון זה מפה עבור האדום. צריך עם קפיצות, אבל בוא ננסה בלי קפיצות. יפה, יפה. פה זה קצת לא פשוט. בוא נשמור קודם כל. Alt ו-1 זה שומר שזה
alt ו1 זה כאילו save. לחוד אם כותבים סב אז זה שומר. הנה יש לכל אחד 5 שמירות, אם לוחצים alt ו2 זה מוחק את השמירה האחרונה. צריך שתי קפיצות מסתבר, מה שטוב לנסות. המשחק הזה נתן לי הרבה זמן לנסות ולהתעלות ולעלות, וגיליתי שזמן זה כוח אסור לשכוח. ואם לא עכשיו, ואם לא עכשיו, ואם מתי? פה נמצא הדגל הכחול בעצם. בלי דגל זה לא... הקרקע לא תופסת את השחקן. סבלנות. שמח לשתף ממני יוסי אלף.